כותרות של אחרים. שלום לך, יניר קוזין. שלום, משה. נתחיל עם החגיגות בצרפת. כן, חגיגות בצרפת. בפריז חוגגים למגדל המפורסם ביותר, הלא הוא כמובן מגדל אייפל, הוא חוגג 125 קיצים, ויש כל מיני מחוות, חלק יותר מוזרות, חלק קצת פחות. זאת די באמצע. המחווה הזאת היא של חברת רייטים בשם פרמופ, שלקחה את הכיסא שלה שחוגג גם 125 שנה, זה הדגם שלה, והיא לקחה אותו ובעצם הפכה מכל הכיסאות האלה, דגם הביסטרו זה נקרא, מגדל קטן, דגם של המגדל הגדול, אל מול מגדל האייפל המקורי. הוא מורכב מ-324 כיסאות, וואו. שהם כנגד 324 מטרים של המגדל עצמו. מאוד יפה, קצת מוזר. אני חייב להגיד שהמגדל הזה, כשהוא נבנה ב-1889, הוא לא התקבל בהדה גדולה. הרבה אמרו שהוא מאוד מכער את פריז, שעיר יפהפייה. אז בואו נראה לפחות את מנכ"ל חברה, מסביר את הקשר בין הכיסאות למגדל. בואו נראה. Moi, je suis convaincu que Gustave Eiffel qui avait dit le faire, matière à idée, idée au pluriel, pour montrer que le potentiel créatif de ce matériau était, était infini, aurait été heureux de ce clin d'œil. Et il serait notamment heureux que 125 ans après, sa tour qui a été si décriée, ait été acceptée dans le paysage parisien, ait été acceptée comme un représentant de l'identité française. בסופו של דבר זה פרסומת לחברה שלו. או דברים שאפשר לעשות עם ברזל, כמו את הכיסאות שלהם. בוודאי. טוב, נעבור לספרד. כן, שמה בספרד אנחנו הכתרנו רק לפני כמה שבועות את המלך פיליפה למלך של ספרד. וכמו באגדות הכי שחוקות, פתאום מופיע האח משום מקום שגדל... האח העובד. שגדל ככפרי מסכן ורוצה לרשת את מקומו של המלך החדש, ואכן ככה מקרה, מקרה אמיתי. אלברטו סולה הוא תושב קטלוניה בן 46 מלצר שטוען, חואן קרלוס, המלך הקודם, הוא אבא שלי. איך הוא יודע? זהו, אנחנו עוד מעט נראה את התמונה על המסך, ונוכל להכריע אם כן או לא. בכל מקרה, הנה, כאן אנחנו רואים אותו בצד ימין. עיניים בהירות. כן, יש איזשהו משהו, אפשר לומר. כאן הוא מצולם, אגב, עם עיתונאית בלגית, שטוענת שגם היא הבת של חואן קרלוס, אז יכול להיות שחואן קרלוס פיזר ילדים בכל רחבי אירופה. משפחה גדולה. כן, אז אלברטו סולה טוען שהוא הרגיש שתמיד שומרים עליו. הוא היה חייל בצפה ספרד, והוא הרגיש שתמיד יש מישהו שמשגיח עליו ודואג לו. וככל הנראה זה המלך, הוא גם לקח חוקר פרטי שאימת ואמר, כן, ה-DNA שלך הוא כמו של חואן קרלוס. הייתי שמח לדעת איך הבלש לקח את ה-DNA מהמלך. לא משנה. בכל מקרה, אלברטו סולה, ככל הנראה, הולך בשעתה לכבוש את המקום הזה של המלך, ועכשיו הוא פונה אל בית המשפט העליון, וממש מבקש שידונו בבקשת האבהות שלו. הוא אומר שהוא לא רוצה שום דבר, רק לדעת מי האבא שלו. אז המלך פליפה יכול... כן, לרגע להתתה. כן. נסיים בארצות הברית? כן, אושרה, מי לא חלם להיות בעלים או ראש עיירה? אבל את יודעת, יש כל הזמן את הפריימריז וצריך באמת לשכנע את התושבים, אז הנה יש לנו פה עסקה מאוד מאוד פשוטה. אם יש לך 400 אלף דולר, אושרה, את יכולה לקנות את העיירה וויט, שנמצאת בדרום דקוטה. יש אדם שהוא, זה האדם הזה, קוראים לו ננסון, הוא מוכר את העיירה שלו, הוא בעלים של העיירה שנקראת וויט. העיירה הזאת הייתה קיימת משנות ה-40, בשיא שלה היו 40 תושבים. אוקיי? בעיירה יש פאב קטן, איזשהו בית, כמה קרוואני, ועכשיו אם הוא מוצאת למחירה, הוא רוצה למנף את הכסף שלו ולקנות איזושהי חברה, אז פשוט את החברה הזאת, סוויט, לא וויט, סליחה, סוויט, הוא פשוט מוכר. 400 אלף דולר, אני חייב להגיד לך, אושרה, שדירת 4 חדרים פה במרכז הארץ עולה יותר. עכשיו את יכולה לקנות עיירה שלמה, לא נורא גדולה, ויש לך פאב שמשרת הרבה מאות אנשים. כיף גדול. נראה לי משתלם, מה אתה אומר? יאללה, תהי ראשת עיירת סוויט. מתאים לי. תצטרף, תהיה הסגן שלי. קדימה. יניר קוזין, תודה רבה. תודה.